זה כמו המדרש אומר, זה דומה למשל, היה מלך שאוהב אורחים, היה אומר, אף אחד לא מקבל אורח. כל אורח שמגיע לעיר, קודם יתארח אצלי בארמון, ואחר כך תיקחו אותו. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, תינוק שמעל, קודם יעבור עליו שבת, יקבל נשמה יתרה, ואחר כך תמול אותו ביום השמיני. לכן אסור לאנשים שנולד להם ילד. שכאלה קוראים, איך קוראים לילד? קוראים לו נסראללה, חיזבאללה, אסור להגיד לפני הברית. למה? כי התינוק הוא ערל, הוא תמיד, עוד לא נקבל נשמה יתרה. לכן, אחרי שמלו אותו, עכשיו הוא יהודי כשר, ויקרא שמו בישראל. כל פעם אני חוזר ואומר, לא טוב לאנשים שקוראים שתי שמות. תדעו לכם, זה לא טוב, לא, תמיד שם אחד. אני לפעמים הולך להיות סנדל, תשע שמות. יואל, משה, שמעון, דוד, אני אומר, מה זה פיגוע? זה מה זה פיגוע? זה על שם הסבא, וזה השם חמי, וזה השם המורה, זה... אין, תמיד שם אחד שבו. וזה גם, מה מוסיפים תמיד שמות? זה לא טוב, זה לא טוב. באים לי הרבה אנשים, שש שמות, למה? היא לא הצליחה בטס, הוסיף השם. אותו עיף אותה ולא קרה לה כלום, הוסיף השם. עשה קינום בעבודה, הוסיף השם. רצה לראות טוב, בריא, הוסיף השם. זה בעיה. שם אחד, זהו. אבל יש שרים שטוב, אבל יש כאלה שנולדו בחוץ לארץ, יש שם פרסי, ופה יש שם אצל הפרסים היה שם אחד. לא, בחוץ לארץ שם אחר, ופה צריך להחליט את השם. להשאיר את השם הישראלי. נכון שבחוץ לארץ היה הרבה שמות של פרסים להתחבר עם הסוחרים של הגויים, אבל שם אחד. אז אולי את השם של הפרס, ולהגיד שם של הקשר? באים לרב לראות מה הכי מתאים, אבל תדע לכם, שתי שמות זה בעיה. זה מבלבל את האדם. זה כמו שאדם לוקח מסעית, שם לו גלגל אחד של אופנוע, גלגל אחד של אוטו. צריך. אדם פעמים מקריא שתי שמות, אחד דין, אחד רחמים, מבלבל את האדם. רגע, הוצאת לי שם. מה השם שלו? ג'ורג'ט חיה. ג'ורג'ט זה שם של גוי. אצל המרוקאים, ג'ורג'ט, פאני, מרסה, ליבון, איבן דמניור, כל השמות האלה. זה שמות של גוי, שמות יפים. ג'ורג'ט, מה המשמעות שלו בתורה? לא רוצה להגיד. אז עכשיו, מכיוון זהבה. זה רק פירוש מבדי הערבי, לכן. מכיוון זה נולד עם זה, וכל ידעת לגיל עד 120, אני לא יכול לקרוא לך את השם, אז הוספתי. אני מדבר על אלה שלומדים לך תחיל, אם זה בחורה בת 19, 20, צעירה, שלא הולך, עדיף. תלוי איזה שם מעקור. יש שמות שאני עוקר. שבוע לפני שבוע בא לי בחורה שקוראים לה רקם, עקרתי רק את השם, רקם זה שם רקם. נטלי? נטלי שם מצוין. כמה סיפורים שלי. שם טל זה שם טוב. כל הנטלי, טל. לפעמים אדם, לא, זה שטוב. כל הטל זה שם טוב. אבל כתוב, עשבי מה. אומר, כתוב בפסוק, יהיה כטל לישראל. כתוב גם בשיר השירים, על ראשי נבלע טל. טל זה דבר טוב, הרי ידוע גם בחורף, שיורד גשם, אם אדם במקום אמר משיב הרוח, אמר מוריד הטל, לא חוזר. כי הטל יורד גם בקיץ, גם בחורף, גם בסתם אביב. אז כמו שהטל לא פוסק לעולם, ככה הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו. מה זה יהיה כטל לישראל? הקדוש ברוך הוא כמו שהטל לא פוסק לעולם, ככה הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו. בידוע כתוב בשיר השירים על ראשי נמלא טל. מה זה על ראשי נמלא טל? הקדוש ברוך הוא כביכול יש לו כובע על הראש. ככה כתוב בזוהר הקדוש. נשים תמיד זה כמו נולטר נגולות, אין מה לעשות. נשים אוהבות לדבר, אין מה לעשות. למה סלקום עושה מבצע לנשים? הם מדברים, אין מה לעשות. תביא פלאפון של גבר, טלפון של אישה, אני אגיד לך זה של אישה, איך? תראו מחוק, בנוי. זה גבר מוחדש, אין מה לעשות. אה? מה, מעניין. אם יש כבר שתי שמות, מה עושים? צריך לבדוק איזה גיל, אם הוא תקוע, קרה לו משהו, מבינה? אז איך נדע, איך... יש משרד, כבוד הרב מקבל ראשון, שני, רביעי, חמישי, מהשעה 5 עד שעה 9. מכירה כבר, את פה 6 שנים כבר. 6 שנים, הרב מקבל, ואני בודד כל דבר לגופו. אני אדבר לך, תחיל למד לך נכם, למד לבן, איך תחיל לך. עכשיו כל דבר לגופו. אני רואה בחורה, אני תמיד נגד השמות, רחל, מיכל, מירב, קרן, אלה שמות בעייתים. אבל אני רואה שאחד אחר הצליחה בחיים, אז אני שותק. אבל אם נראות הבת 30, מגיע לגיל הזהב, רווקה, אני מיד אומר. אז זה מה יש אצל החילונים, היום בעיה. הם לוקחים רחלי, מה הם עושים? חלי. מה זה חלי? חלי זה חולי, מה זה חלי? שנים היו קוראים לחלי. חלי.
כך נעשה משרד הפנים. לא כבר ניכנס עכשיו לחדר המיון. שם משפחה אחרי נישואים. שם משפחה זה אף פעם לא מזיק ולא מועיל. משפחה לא מזיק ולא מועיל. גם יקראו לך נסראללה, חיזבאללה. לא, משפחה לא מוסיף ולא מועיל. זה לא מועיל ולא מזיק, זה רק השם הפרטי של האדם. גם יקראו לאדם אל-קאידה, אין. שם פרטי זה רק המועיל. אביגיל. אז תקפידי לבנות, המשפחה, שיקראו לך תמיד אביגיל שלך, גיל, שמחה, אחרי כל מה ש... היא רצה שאני אספר, אני אמת שלא אוהב לספר סיפורים. אני לא יוסי המספר ולא שכריה המספר. אני רוצה שאני אספר, היה סיפור בבית חולים בצפת, אישה הגיעה לבית חולים. כל האוזן שלה שרופה. זה לאנשים שאוהבות לדבר. את משלמת לאנשים שתשאו אליך? אה? נתקי. אה? תגיד הרב בשיעור, תגיד אם הוא שרף שרופה. הרופא אומר, למה האוזן שלה שרופה? היא אומרת, היא הייתה מגייצת, היה טלפון, אז הרימה את ה... אבל הרופא אומר, למה האוזן השני שרופה? היא אומרת, היה ממתינה. אני לא אגיד בדיחות, אבל המעשים של האדם, הם שמביאים אותם. כבוד הרב, יש את הפסוק. הייתה אישה אחת, הייתה יושנת, זה בדרך כלל עבר לא שהאישה יושנת, טוב, לא טוב. פתאום היא שומעת בלגן מהמטבח, בום, בום, זה. היא רצה למטבח, מה קרה? היא אומרת, אבל מה קרה? אומר, אל תשאלי, באתי לאכול, זבובים הפריעו לי, הרגתי שתי זבובים וזבובה אחת. היא אומרת, איך אתה יודע שזו זבובה? היא אומרת, היא ישבה על הטלפון. אז טוב, נמשיך הלאה. כבוד הרב, אם יש נשמות, יש את הפסוק שאומרים בעמידה, כדי על השם של הבן אדם, אז אם יש נשמות, איזה פסוק צריכים להגיד? זה באים לרעה. שם של הלידה, שם מה שגם הולך בשעת הלידה. כן? הוא קובע, מתי להגיד? יש, מלאך המוות מגיע, אם אדם יודע את הפסוקים שלו, מלאך המוות בורח. מה זה פסוקים שלו? רבותיי, נחזור לענייננו. אז חנוכה, רבותיי, כמו שאמרנו, יש הרבה בחנוכה מתארחים אצל המשפחות, אז לא כל אחד צריך להדליק נר חנוכה. זאת אומרת ככה, אם אישה מתארחת, או הקלה, או אם הקלה שבאה הגיעה עם בעלה, או הבן שמגיע עם הקלה, מתארחים אצל האישה, אצל האמא, אצל החמתה ביום שבת. עכשיו, אם היא מקבלת ביום שבת חדר והיא סוגרת אותו, היא יכולה לסגור אותו, היא צריכה להדליק נרות שבת. גם החמה צריכה להדליק וגם היא צריכה להדליק נרות שבת. ועם ברכה? עם ברכה, אז מה? הקלה שלי בחדר. עם ברכה, צריכה להדליק כל השבת, לא עם ברכה. בחדרים שלהם. אבל אם את קבלת חדר בלי מפתח, כי חמותך רוצה לראות מה את מחבה שם, כל מיני דברים. יש כאלה בתים, אין מפתחות, אז לא מדליקה נרות שבת, רק אחד מדליק על כל הבית. ככה הלכה. נרות חנוכה זה לא משנה, קיבלת מפתח, לא קיבלת מפתח, כל הדלת. נר חנוכה, כולם ביחד מתאספים ומדליקים לכולם. סליחה, היא צריכה לסגור את החדר בזמן הדקה. לא, לא הבנתי. את מתארחת למת של הבת שלך. היא מביאה לחדר בפני עצמך, לבד. אז את מדליקה נרות שבת לעצמך לבד. עכשיו, נרות חנוכה זה לא שייך. זה נר חנוכה מדליקים לכולם. זה תלוי, יש חמות. מגיע הקהלה וחתן, עושים להם ארבע כוכבים. חדר לבד, יש חמה, אין לה שלום בית. קשה לה לראות, אנשים אוהבים כל הזמן. לכן אומר אדם, את נכנסת לבית להתחתן, אל תבדקי מהחתן, תבדקי מהחמה. אדם הראשון, מי חי הכי הרבה? אדם הראשון, 930, למה? לא היה לו לא חם ולא חמה. ולא אישה. היה לו אישה. אומר האדם צריך לדעת, תמיד כשאדם הולך להתחתן, תבדוק מי החמה. אגב, סול חמה זה לא דבר פשוט. יש חמות, היה אחד מנשק טרקטור. מנשק אותו, מחבק, אומר לו מה זה? אומר, זה לקח את חמותי. היה פעם הסעה, רק לנשים, הפרשת חלב בנותה מנוזיאל, אבל אמרו אוטובוס לחמות ואוטובוס לקלות. למה? שלא יריבו בדרך. אם שדה אחד שומע שהאוטובוס של החמות כולו התגלגל וכולם הלכו לעולם הבא. התחיל לבכות.
אחד אומר לו, מה אתה בוכה? חמותך לא הייתה שם. אמר, בגלל זה אני בוכה. היה אחד, חתן, לא אוהב את חמותו. היה מקלל, מקפיד עליה וזה. השם ישמור אחרי שנתיים, עבר אירוע מוחי קשה מאוד. אבל השם ישמור מצב אנוש, ולא נשאר לה כמה דקות. לא נשאר לה כמה דקות, השם ישמור. הרופאים קוראים לחתן, כמה פסיכולוגים אומרים לו, תשאר. אנחנו רוצים לבשר לך גרוע מכל, חם אותך בריאה וחוזרת הביתה. היה אחד ביום היום הולדת לחמותו, מביא לה קופסה. וואלה, היא מבסוטית, הביאו לה מתנה, מה היא רואה? איזה הגילים יפים. היא רואה, אבל מאחורי הקופסה, מה יש? אקדח. אני אומר, מה זה? הוא אומר, זה הגילים לשים לך באוזן, וזה אקדח לעשות לך חורים באוזן. לכן אני אומר, כל קלה שאת מחפשת, תחפשי מי החמה, למה? אם יש אימא טובה, יש אימא טובה, כל פעם שתרב עם בעלך, הוא ירוץ לבית, תגיד לה, עזבי איזה אישה, תכבד אותה, תפנה לה, אבל אם היא סתה, תתחמם אותו. אמרתי לך, תחתן אותו, אל תלך הבית, אל תדבר אותו, אל תתן, שב פה בבית, שב, תנאה. חמה טובה, תעבור את הבית, תבנו לי דבר. כשאת בודקת חתן, תבדקי מי האימא. גם קלה שבודקת את זה. כי פה יש נשים, אין פה גברים. דבר עם נשים. כן, אותו דבר, אותו סחורה. בדרך כלל הבת זה כמו אמא. אבל בדרך כלל כל החמות של הגברים רעות. בדרך כלל כן. יש רעות ויש דומות. הלאה. לא. מתוך שמונה אחיות, אחת ככה מה טובה זה. יש אמא. סטטיסטיקה שמונה. שמונה. אמר זה לא נכון. זה היא אמרה, אני אמרתי. אני אומר את כל המתחות. זה פה. לעשות את זה.